pam pum pam parara pum pam pum pam parara pum pam pum pam parara לילה טוב דודי פטימר. לילה טוב אסתר, לילה טוב שפרה. אנחנו רואים ברקע כמובן את ארי סאנג. האחד והיחיד. עם בום פאם? בובה. הלהיט, או אחד מיני הרבה להיטים שלו. מוזיקאי ענק שהשאיר... מורשת שעד היום פעילה. 25 שנה למותו? 25 שנה למותו, או שלא, לכאורה. לכאורה. כי למעשה כל סיפור חייו הוא תעלומה לא פתורה. תעלומה שגם אם תגידו לי עכשיו לכתוב ביוגרפיה לארי סאנג, אני לא בטוח שזה יהיה מדויק. מוזיקאי יווני בגיל 17. מוזיקאי יווני שבגיל 17 החליט לעלות בגפו לישראל, לארץ זרה, מבלי שהוא יודע את השפה, ותוך פחות מעשור הפך להיות אחד הכוכבים הכי גדולים פה. אם האזרחות ישראלית דובר עברית, שהוא ממש, הוא התאזרח כאן לגמרי. התאזרח כאן, למעשה הוא קיבל אזרחות תוך 3 שנים בערך, שזה משהו שהיה כמעט בלתי אפשרי באותה תקופה, אבל הוא היה מקורב לאנשי הצבא, משה דיין וכל אלה, כי הוא הופיע בפניהם. אז יכול להיות שזה גם עזר לחרוש את השמועות שהוא בעצם היה מרגל? יכול להיות. הכל פה זה יכול להיות, כי אי אפשר לדעת בדיוק למה הוא עלה לארץ. מה מספרים? מה השמועות? מספרים שעלה לארץ בגלל שהוא התאהב בבחורה ישראלית. הוא הגיע לארץ, ראה אותה מאורסת לגבר אחר, נשבר לו הלב, והוא אמר, אני בכל זאת אוהב את הארץ ואני אשאר. סברה אחרת טוענת שהוא היה עריק מהצבא היווני. ברח משם, הגיע לפה, סברה אחרת אומרת שהמרגן ישראלי ראה אותו באתונה והביא אותו לארץ. זה לא משנה לנו מה הסברות האלה. תכלס, העיקר שהבן אדם היה פה, והיה פורץ דרך גם במוזיקה היוונית בארץ, גם במוזיקה הים תיכונית, וגם הוא היה הראשון שניגן על גיטרה, מוזיקה יוונית, מוזיקה מזרחית. אתה הבאת לנו סרטון נדיר. נדיר, שבעצם מראה אותו בפעם האחרונה שהוא היה על במה. כן, מדובר בסרטון שצולם בהופעה שלו בבודפסט, ימים ספורים לפני שהוא נפטר, כי לכאורה כמובן. הוא נראה שם בשיא עודו ותפארתו, שר את כל הלהיטים הגדולים. צילם את זה משה סיטון, בחור שביקש מאריס אישור להסריט את ההופעה. בוא נשמע קצת? בוא נשמע קצת. אז הוא מת שם בהונגריה. לכאורה. לכאורה. בעצם אף ישראלי לא ראה את הגופה. אף ישראלי לא ראה את הגופה שלו באמת. חלק אומרים שהוא מת מהתקף לב, זה מה שהרופאים טענו. חלק אומרים שהוא בכלל פוצצו אותו מכות המאפיה, ושברו לו את היד, וכשהוא היה בבית חולים מישהו חנק אותו. חלק אומרים שהוא בכלל לא מת. שהבן אדם החליט להימלט מהחיים הקודמים שלו ולפתוח דף חדש. לאי סודי. אי סודי, מלביס. אי בטופק וכל ה... תודה רבה, דודי. תודה רבה לכם. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואז... מה יהיה? מי יהיה כאן? מי? אני אגיד לך מי. מי? חיים אוליאל יהיה כאן עם הילדים שלו בהופעה חיה. יש.